אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, וזה בטוח באלף אחוז. נפטרתי מכל המשקל של הכדורים, של האופטלגינים שהייתי לוקח כל יום. משך שבוע ימים, כדור אחד לקחתי. וגם זה, בעזרת השם, אני אגמור אותו. איך הרגל? מה הייתה הבעיה? ספר לנו. הלחצים ברגליים היו תופת. היום, ברוך השם, אני הולך, עומד על הרגליים, ומצליח ללכת. הכי חשוב, זה מצליח לעמוד בלי כאב ראש. אני מבקש ממך גם אישור לשים אותך במאמר שלי, אוקיי? ועוד איך אני אתקבל. תודה רבה.